איזה עכשיו מזמן זה נמם שיחסים הרייש למדגים לסעיף בייז. דל סעיף רט ונגדי מצוות זה הרבה שנדיאנט פארן דווינן. ונמשתבור רוזוקט, אמרלט נמיתן דה לוחס פמינכה, עבור העדים פמיירי בדה מצוות זה הרבה שן. או בדווקא ונרות ועשר, זוג דן החבר, אם יש לו מים, צורך ליטול יודוב כדי להספלל אף על פי שאין יודע עליהם שום לכלוך. סתם יודיים. ומביף לדף זה הרבה שן, ועוד גבי נפוסים מן דלד, תוסיז עד הפייריק, Das heißt, bis der Wussach mischaba der Kaffayad Midiant, bei dir wird die Genug nur die Finger. Aber, wenn ihr vorrech, mir sagt nicht, kein Bruch, als der Gedischal mit Zweifel Zivonu, an Letilas Jodaim. Es wurde immer gefasst mit Zadig Beis, als echt, sie nicht mehr akev, kein Niguv, wegen der Kehle wird er gebringt, am Achleik des Apostkim, zum Lauf der Afke von der Kehle. Sog dem ist der Bruch, Tomo Zagi Waschen von Minche, ובלו יסיח דייטו משמירוסון, דף זך נשתי בבאשן פארם אייריב, איכת בסביבה שחפה שחריז ולעיסי עדה את המשמרוס ולזמה שמעיסים בצדיק בייז, המדף נשאר ואשם פמינכה, או ברמי ששטורם בורזוקט, אז דוש אשתי דעס פמינכה אל פמייריב, מדף כמנגעת הקלורי כבון, אז הווה שחריך פמייריב. אתם נדבר דו מצוי למשוכנו ורוואין לאיל סים בצדיק בייז סעיפי, דורות נשתי את אפיל איזה נהנטים מלוך לך, ונווה שחפרן דווינן, מח מנשקים ברוכה, ואין לאל בסימן זיין, דורט נשרייבת אף משם ארצס החיים, הדס רוב הפוסקים, התומר, אז הרויזי גנג לגדוילים, נרגי דווינן, מחת היו הברוכה נטר סדיים, אבל הם מייסה אין לא זוז מפסק השולחן אורך ולא יבורך. הגול לקצוד הרמו, אמן ג'יצטו לרנט, מגי דווינן מינכה, איזה אפילו אוי מד מלימודוי, מסתום אמית לרנט, אתה נשטונגרית מוקה מתונף, פונדס וגדה המצווה, אז איטול יודוב לתפילה. פבוס, ועוד גברנגת פון פרישה, אז תפילה, איזו במוקם קורמה תומיד. וניקויאנים, אומז הגדף מקדג'ה אינדיאנט, קודם הקובה סתומיד, תחסד לאלוף עם שרעת, אז רבים, אין חוי ששים ליטו לסדם כלל, ועוברים על דברי חזל, בדבורים קלים, הקליניקה איזו ואשן. זוג דמוגן אברום, משתבור הברנגת, מכל מוקם. אפילו מרזוגן, אז אוי מד מליבוד הדף נישט. ואית זין, פקרות. המנש קומטרני שול דווינן. הווה שדיאנט, פארן דווינן. הגיטר הנישול, לא זה, את הבייפטון נשטון, זה צריך לרינן, דף הזך נשתי בוושן פארם בייפטון דווינן. שבס, וסמימחת אפסוקי פארקר סטיירי, צפקי פני מצווס, דף מזך אי בוושן פארם מוסף, סיינס, לא יסיח דייטו משמיר הסיודוב. עובדל רב אשראי, פתא קוזמה מנשתרו יספון שול, אם מן הסתם אין כנס החדס, ונדוסו דמינג מגיט נשתרו יזך וושן פארם מוסף. זוג דמישתברורו, אפילו המנש ונולד גיגסם ולא יסיח דייטוי, דף עזך אי בוושן פארן דווינן, והנטילה לאכילה אינישט אוי לתפילה. אבל שזה המנור ברזוק, תרסה אלץ בסתומה. אבל תומות קלורין זינגיאט, אז גלוכן אסן גאית תגלייך דווינת לזינגיאט, זרווה שנכת פארן דווינן, איזייפ ששווין כנס החדס, דף עזך נשתי בוושן. זוג דם משתברורו, או בנטילה שחריז, הסמיבה שם המשתי טוב ולא יסיח דייטוי, ידוסי יו אוי לתפילה, אנדרשט, ונטילה לאכילה. הסבידס למגרת טלס ונרות וסר, זוג דם אחר בביתו, ואם אין לוי מים מזומונים, דף הנשגן זוכן כבסון, אין לוי צורך ליטויל, לא זכרי מחנדיאנט בכל מידי דמנה כזוג דם משתברורו, ונשים את דלת זוקטר, עמדף רימח ניגנצנט, בן גרבוי, בן תויכו עד הפרק, בדיעבד, הצויף קישר אצבויסוב, וניש נור ראש אצבויסה ממן שומחן. תומר דה אינציקס תקרם וסורות איזנורינה בסקיז, ודמית פניגויס מוישה, הסיבס הצהריינגנים בסקיס, זרווה שנדורטן, זרוויש נינדרויסן. דוס האלה זאת משתברורו בסתם יודיים. עובדיהם זוג דר המחבר, אם אלה מים מזומונים, איזנישט. אבל תומר ואיסה טונגר דמוקה מתונף. עודר אוסו צרוכוב. דאפר מחזר זין אחר מים, הזייבי סביבות מבואר נשאחריס, איך לגבי מינכה ומייריב, וסמבואר יסימן צדיק בייז. ורדי גברי תיבורו מסרופים, קודם כל הבדיעבד, תומר צגיבה שנעונתי לסדיים ונעון כינוח, אילו את רמב״ם אפילו בדבד הנישי יציגוון למייסה וורטן גיפסקנט אז אין אוכל זה להספלל. תומר אם איתן 18 דמנטה זה החזרתון גירת פארן דאבנם ווקם בטונף שרי שתי דות נשוכו נורוך הסיגנוק צח קרצן בקויסלי באופור או צרוי רויס ועדי זך משפשף זין ינטרו כן הבגד. תומר הרל תמיד קרישם על הפסוק הדזימו זה לא יהיו צוגי זך ואשן דיאנט. איזבוז ועודות מבואה ליאן שחי זבוד הגיברינקט אז תומר הגייטון תווגנס וסיספורנד בדרך הילוכוי דאפר, גיין, עד פרס אופיר מיל, תומר סיניש בדרך הילוכו, איתו פקרת איז נורא מיל, כשיש בייסו איז נכת נורא מיל. ונדוס מדף גיין זוכו ועשו, ידף כבן הרגי זיכר דות מטרפם ועשו, בסתם זוכו, אז איפה שאתה טרפם ועשו, דף מנישת. אי ברות מירס תריב בגן זמן תפילה,
oder der legen am Minien, wird gebringt, aber darf nicht gehen mit Chaza nach Hamaim, nur Yenake, Siodo, Bechol, Mide, Demenake. Der Schir von Min, mit Dalet Minien, wenn wir fort mit der Maschine, in Sima Zadig Bey steht, als Ruchev, Dine, Bekol, Zeke, Mehalich. Aber, hier hat er zu einem Lesude, wird gebringt, aber geht leute ein Zman von Arba Mil, und nicht leute ein Schir von Arba Mil. So, dass wir Talei, wer darf gehen Lesude, was ist Kum, was er geht essen, und sagt, was, mir mach mir, aber nicht jetzt allein, bei Tfilisch, bei Schewe, Altase, is geht men kapshuto er geht lut merkhak nicht mehr schande also forzer geht aber ich habe kanievski sagt das hal ist eine reiter von beim ist da tirchem ta koi shi dof auf dem so dem stobog ich mazile ke malach schein kam fort mit der maschin is yolef im mesch zman il ukhmil und mesch zman il ukhmil is normal nimmt man 18 minut is da vor 18 minut aber weiß sicher dort noch der wasser und mir gehen rüber zu simmer reis la medalet a roitzel is palal min khgdoile und min khktane und boy bei seifim אז אם עוד גלן דפרדיק הסימן, איזדו מינכה גדוילה ורסמי שי שוי סומחצו, ואיזדו מינכה קטנה ולסמי תשע שוי סולמחצו, ולמעלו. ואיזן המן שביל דוון הם צפיים בול, אין אלה חיוב, אין אלה נדובה, שתי תסימן קוף זין, יוכל עודם לספל על כמה שירצה בתורס נדובה, או בדף מחד זין, בדיתפיל נדובה. איז ויזן הביל דוון הם צפיים מינכס, איבוסר את זין לחוי ובוסר הפרשוס. איז דמרחה בלשיטוס, אסמגד יפרדיק הסימן, ועשר אל תסדר איק הזמן למינכה קטנה. von der Fahrer sagt der Mechaber, a roi zu lispallen minche gdoile u minche gtane. Ein roi lo lispallen reshus, elu a gdoilo. A fila a lemo, lifrir di choivo un sperta di reshus. O bado far tisho u mechzo, inoch jiku men erik az ma minche, lishit a samech abo, bersiz minche gtane, mit eisho shoy se mechzo lemalo. Von der Fahrer, la besa daven dem reshus minche gdoile, und di choivo da dana bazaik, nis minche gtane. O bado evet, vi mispallel a gdoilo choivo. איז לא יספל לקטענו כי עם רשוס, ובדבד מיועצת מיכה גדולה, זה מדגלנט, סימרי שלמת ג' ביסטומה, עוד גורן שגיטרחת כלו לשם ידובה, זו גם השתברו אז איך את זה טויס, אז דיאר שתי איזכוי בו, פלפר דודם ונמיכה קטענה, נדובה, אי בביל. זו גדם מרחבר ולנרוי להספל אל תפילס רשוס, בו איפן כלולי. נשנו סווי מינכס, נועה למול, דם ונמיכס נדובה, אלו אם כן מכר בעצמו שהוא זויר וזוריז, ועומד בדייתו הכן שצן לחוון בתפילוסי מרויש ועצוב בלא יסח הדס. אבל למי למחוון ביופה? עזבות דף סתדבן נדוב וקרינה בי, נרפוסי כלומה לרוי וזבחיכם. אין סימן קוף זני משמע, אסייכת לעיכוב הזו מחדן הפסעניים חידי שעניים בקושב וספרת נשגידת דף סוב. ונכן זי זה למשתבור, אז אי ברמקה בעצמו שיחוון מיטב, ונסעגות התפילה, נף נשכי חידיש, אופן לא שנעתור נשמע שמנו ממוז, החידיש בן תפילה סנדובי. המשך עשי בעזר השם לקום עלי כשיר, בזדו הזדרעיין את הכשיר.